cinquegna, mamma di Chihuahua. פלג, קדימה. נסיך קטן. בלוטי. כוכב בא, הנה כוכב. פינגווינים הם זוגות מונוגמיים, הם זוגות לכל החיים. בדרך כלל הם מאוד נאמנים, אתה רואה אותם מביאים מתנות אחד לשני, לקן, מביאים עלים ומקלות וכל מה שהם יכולים למצוא. הם אוהבים אחד את השני. בתיאוריה, זוגות פינגווינים נאמנים לכל החיים. בגן החיות של הספארי, זו כבר קומדיה רומנטית בשחור לבן. היה לנו זוג של אמנון ותמר, שאמנון עשה גוזל עם אגר, גוזל עם תמר, גוזל עם אגר, גוזל עם תמר. היה לנו סיפור עם פלג שהזדווגה עם נלסון, שהוא בכלל בן זוג של מיץ, ועשתה לו ביצה. זה היה אירוע חד פעמי והוא חזר הביתה, ומיץ קיבלה אותו בשלום, היא סלחה לו על הכל. ואז הגיע בלוטי, ופשוט התחיל לעזור לה לדגור על הביצה. וככה התחיל הסיפור של פלג ובלוטי. לפינגווינים הרמתגנים יש מודעות למשימה. כולם רוצים ביצים. Good to me, you know she's happy as can be, you know she said so. אז זה כוכב. כוכב הקטן, הוא כמעט הכי צעיר בחצר, הוא בן 3. לפני 3 ימים שמתי להם כדורים, כדורים קטנים, לשחק איתם. וכשבאתי אחר כך לחצר, מצאתי את כוכב דוגר על 2 כדורים. באמצע החצר, הוא חפר שם הבור, ונשכב עליהם, ולא קם לאכול. הוא ממש רוצה כבר להיות אבא. פה גרים ביל ומנטה. פה גרים פטבוי ומואיקי, ודמקה ונמש שעכשיו לא בבית, ודמקה גם לא הגיע לאכול עד בצהריים, נכון דמקה? שובבה. לכל זוג יש את הגומחה שלו, ויש גם דירות רווקים. כאן זאת המכילה של כוכב שהוא גר לבד עם עצמו. כוכב, בוא, בוא, בוא קטנצ'יק. הפינגווינים עדינים, לא יודעים לעמוד על שלהם. לא פלא שהם מתנדנדים. פלג, קדימה. רותם מביאה דגים ואת מנת הוויטמינים היומית. רק צריך לפתוח את הפה. אבל יש תחרות. ענפות לילה ולבניות שקלטו את הבופה מתגנבות לחטוף דג. דומינו, כך. דומינו. הם למדו את השעות של האכלה, באכלת בוקר ואכלת צהריים, והן פשוט מגיעות לפה, והן מחכות שאני לא אשים לב, אומרות שאני בלוטי, ולוקחות דג. הפינגווינים הרגישים חייבים לקבל תזונה ותוספות ויטמינים. רותם צריכה לוודא שכולם אכלו. אור חייבת יחס מיוחד. דומינו, אתה רוצה? צהריים דמקה לא הגיעה לאכול, אור לא הגיעה לאכול והיה צריך לקחת אותה, וגם סוכי לא הגיעה והיה צריך להכיל אותה במכילה. לפעמים זו הגשה במקום, לפעמים טייק אווי, ולפעמים משלוחים עד הבית. סוק סוק. רוצה עוד? לא? בחצר הפינגווינים נושפים מאווררים גדולים 24/7. זה לא עניין של מזג אוויר, היצורים העדינים זקוקים להגנה אווירית. יש יתושים שיכולים להעביר להם מחלות, במיוחד את מחלת המלאריה של העופות. אנחנו לא מחבים אותם אף פעם, זה פשוט כדי להעיף את היתושים מהחצר. בטבע הם בסכנת הכחדה. מושבות הפינגווינים הדרום אפריקניים מצטמצמות. להיות חמוד זה חשוב, אבל לא מסייע לשרוד. עושים להם את האזורי כינון, וגם נהיו המון טורפים יבשתיים כמו חתולים, שלוקחים להם את הביצים ואת הגוזלים. תוך כמה עשרות שנים הצפי הוא לא חיובי מבחינתם. מה שקורה פה זה שיש לנו קבוצה שמתרבה, התקווה שיהיה לאן להחזיר.
פינגווינים דרום אפריקניים יוצאים למסעות דייג. באוקיינוס הם יכולים למצוא מזון טעים, אבל עלולים להיות בעצמם ארוחה. הצבעים שלהם של שחור ולבן זה בעצם צבעי הסוואה. כשהפינגווין מגיע מעל הדגים, אז הבטן הלבנה מוסווית עם האור של השמיים הבהירים. הדגים לא רואים אותם. וכשבאים לצוד את הפינגווין, כלבי ים למשל, הם מגיעים מעל הפינגווין, והגב השחור של הפינגווין מוסווה עם הקהה של המעמקים. המטפלים ביקשו לבדוק כיצד יגיבו הפינגווינים הדרום אפריקניים לטעימת מזג אוויר של קרוביהם מאנטרקטיקה, והם קפצו על ההזדמנות. גם הקרח לא יכול עליהם, כי יש להם מראה ממיס. יש להם אופי מדהים, פשוט הם כאלה שובבים, הם כמו ילדים קטנים. הפינגווינים סקרנים מאוד. כשצוות צילום מגיע, אין חשש גם מראיון נשכני.